אני ויקי. ואני אלי. ואנחנו כאן מדריכים בדאנס תל אביב. והיום אנחנו נדגים קומבינציה למתקדמים בוואלס. פעם אחת נדגים את זה בקצב. אוקיי, כעת אני אדגים את הצעדים של הגבר. אז ככה, אנחנו מתחילים מהאחיזה. הגבר עושה צעד אחורה עם רגל ימין, הצידה עם שמאל, וקרוס של שתי הרגליים. כעת אנחנו עושים שתי סיבובים במקום. 1, 2, ועכשיו אנחנו עושים צעד שמאל הצידה, ונכנסים ל-throwaway, ופשוט מסובבים את הגוף, הרגל שמאל מסובבים, עד שהבת זוג עושה את השייפ שלה. עכשיו ויקי תראה את הצעדים של האישה. אוקיי, אז הנשים מתחילות מרגל שמאל קדימה, ימין הצידה וקרוס. מהקרוס אנחנו מתחילות להסתובב על המקום שני סיבובים. סיימנו להסתובב שני סיבובים, הבנות הולכות מרגל ימין הצידה, ואנחנו נפתחות ל-throwaway. עכשיו טיפה נסביר על ההובלה. כעת הבן זוג מוביל את צד שמאל שלו, ועכשיו אנחנו עושים left beat. בצד הזה מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט חוסמים לבת זוג את הדרך. והבנות זוג מותחות את צד ימין שלהם. כן, מותחות את צד ימין וראש בשייפ לכיוון שמאל מוקפד. עכשיו הבן זוג מסתובב לכיוון ימין, מוביל לצד ימין, שתי סיבובים, ועכשיו הצעד המוביל זה צעד שמאל שוב, ואני מתחיל לסובב את הבת זוג עד שהיא מגיעה לשייפ הזה. והבנות נפתחות לכיוון, שוב מקפלות את צד שמאל ומותחות את צד ימין, כשהראש הוא לכיוון שמאל. אוקיי, נדגים לכם את זה עכשיו בקצב. אוקיי, זו הייתה קומבינציה למתקדמים בוואלס, ותודה רבה שהייתם איתנו, ונתראה בדאנס תל אביב. ביי.